מצווה להידבק בתלמיד החכמים. בהשם קשה לדבק, יש אוכלה, אבל תדבק באלה שלומדים את הקדוש ברוך הוא, כי תורה וקודש שבו לך פה דבר אחד. לכן תבדוק, מאז הדורות, כל אדם שהיה סביב צדיקים ובן התורה, אף פעם לא הפסיד. תראי איתו, היה מלך, היה הכל, עזב את הכל. במי נדבק? במשה. אלה בנות, הם חיתן אותם, אחת עם משה, אחת עם אלעזר. מה זה גרם לו אחר כך? מכומר לעבודה זרה, איך מה? הלך אצל יעבץ, ליריחו, הקים שם אוהלים, ולמדו שם התורה, עד שנתמנו על סנהדרין. תאמין שאחד מהכנסייה האפיפיור יהיה סנהדרין? מאיך הייתה? מאיפה הבא כוח? הבינו מציאות. כמו ברגע שיהודי מתחבר לתלמידי חכמים, השם מרחם עליו, מוריד מעליו את הגזרות, את הקליפות, הוא נהיה אחד מהם. לכן כל הנביאים התנבאו למחזיקי תלמידי חכמים. אבל התלמיד החכם עצמו אין לו שיעור. עין לא ראתה אלוהים, זו ראתה. כי רק השם יכול לשלם תלמיד חכם, שהוא חי בצמצום, משפחה גדולה, לא מדבר מילה. מסכת אחרי מסכת, טור אחרי טור, זוהר אחרי זוהר, הכל בהספקים נמרצים. מתי שאתה יושן הוא ער, מתי שאתה אוכל הוא צם. הכל הפוך. בכל זאת, בגלל שהיית סביבו, אתה תהנה מהאור החיצוני שלו. בעולם הזה. אבל הוא בעצמו אין שישיג אותו. רק השם ראה את השכר והחביא אותו. ודע מתן שכר המשל צדיקים, אתה יודע.